כאילו שאת עושה ככה ואני לא אוהבת, או את אומרת לי משהו ואני ממש לא, אני מרגישה שכבר עוד רגע ש... בלאור זה... זה לא נגע בי, זה... זה דיבר אליי לגמרי אחרת, כאילו... ראיתי את הדסה שאני מכירה וראיתי אותה היום, היא ב... קיבל הכל, כאילו הכל זה זרב, זה... כאילו חיפשתי את התגובתיות, לא... לא חיפשתי את התגובתיות, ראיתי את הדברים כמו שהם, את ה... צעקות של זה, ואת ה... והכל היה ממש מדויק, שזה מה שקרה, והכל היה... באמת חג ראשון שאני אמרתי. ותודה. זה לא קשור אליי. זה הכל בתוכך, כי משהו רואה יותר. זה באמת משהו בתוכי. אולי אני גם אומרת תודה לעצמי שאני אהבה ו... ורוצה. אני מאוד מודה לעצמי. ותודה, וגם תודה לקום שהפגיש אותי, שהפגיש אותי איתך. וכל זה אני מודה, כי אני מתרגשת. אני מאוד מודה לעצמי, באמת שהייתי נחושה ולהיות במקום אחר, וגם במקום חדש. עצמי שאני באה עם אני מתייעשת אני דרש שפגשתי ההודעה אני קמה בבוקר ואני מודה לעצמי שלא וזה לא בהרגל שלי היום זה כבר יותר ויותר כי אני רואה את הדברים עד שהם זה נמדע וזה זה מתיישב כל יותר מסתדר וכמו ששיתפתי שביום קודם נסעתי לקרן תמיד הייתי חוזרת ממנה בגבותיות וממש חזרתי, כמו שנסעתי, חזרתי. לא היה לי... היה לי רצון לנסוע אליה. בסדר. יש גם רצון. שזה גם רצון היה לנסוע. לא הזמינה אותי או משהו. כן. ופגשתי, ולא שאלתי למה ככה ולמה לא ככה, והיה הכל בכיף, מסבבי, טיילנו, חזרתי, חזרתי בבית, אני כאילו כאן, וממש, זה משהו לגמרי חדש, זה לא חדש, להיות בלי רצון שיהיה אחרת, משהו יותר חזק, יותר... יותר יושב, יותר... זה בעצם אפשר להגיד חוויה של הרמוניה. וכשיש הרמוניה, אז הכל זורם. כי אין בעצם, אין תקיעות, אני לא נתקע על איזה רעיון, וזה גונב לי תשומת הלב. וגם זה מאפשר לתודעה לנוח. ככל שהיא יכולה לנוח, בעצם
העצמי יכול לזהור, ואז הוא כמו, כמו מגנט, ימגנט את, ה, את התודעה לתוכו, ישאב אותה לתוכו. וככה מתחילים להיות מושרשים בתוך העצמי. הוא מפסק הרעש בראש הרצונות. נכון. אני מרגישה שיש כבר בשקט, וזה, אני תוכל לראות דברים אחרים. תוכל לקבל, תוכל, אין איתה התנגדויות, אין איתה סיפורות, אז, אז יש, יש מישהו אחר. אז אני יכול, זה מעורר בתוכי לדבר על, על רצון, ורצון יכול להיות, אני רוצה לנסוע לראות מישהו, רק אין הצמדות לרצון הזה. מה זה אומר? אין יחזות ולא נותן לזה משמעות בין אם אני אסע לראות את האדם או לא אסע לראות את האדם. זה אומר, הרצון הזה הופיע, או שקורית פעולה או שלא קורית פעולה. אז יש א' מרחב ויש חופש ואין הצמדות לרצון הזה, אין סבל וגם אין משמעות באמת לרצון הזה. אז זה אומר, לא מאמינים שזה צריך לקרות או חייב להיות בצורה מסוימת. רצונות אחרים שהם בקונפליקט עם מה שקורה, יש שם הצמדות. זה, הוא לא אמור לדבר ככה, זה גם רצון. ברצון הזה כבר הוא בא במלחמה. הוא עם מלחמה עם מה שקורה, ואז הוא, יש תגובתיות. אז זה, בשניהם זה אפשר להגיד שזה רצון. רק אחד רצון שמלווה לו אמונה, מחובר לאמונה. זה לא אמור להיות ככה. אני לא אמור להרגיש את זה. הייתי רוצה שהחיים יהיו אחרת, או זה יותר על, על דברים שקורים, קונפליקט מול מה שקורה, ויכוח. לעומת זה, אני רוצה לנסוע, לפגוש מישהו, אני רוצה לבוא הנה, אם אין, או שזה יקרה או שזה לא יקרה, או שאין בעצם אמונה שזה צריך להיות כמו שאני רוצה. וכשאין אמונה שזה צריך להיות כמו שאני רוצה, אז הרצון מופיע נעלם, ואז אני פוגש את המציאות כמו שהיא, כלומר יש בהירות. אז אפשר לעשות הבדלה בין שני הרצונות האלה. זה לא משהו, אני צריכה לראות שזה קורה כאילו מעצמו, פעם זה קורה ככה ופעם זה קורה ככה, אין לי כל כך שליטה על זה. זה נכון. גם אם אני מנסה, אתמול למשל, כשהייתי תגובת, ניסיתי לעשות עבודה על, על זה שאני לא, לא יהיה בהתנגדות כל הזמן. יש פעמים שזה עובד לי נהדר ופתאום יש בהירות, ויש פעמים כמו אתמול שממש לא... זה סתם היה, קשקשתי לעצמי קשקושים עוד יותר במוח, מה שנקרא, באמת ככה, כי אין איזה... כמה זמן? לפחות חצי יום. סחבת את זה הרבה זמן. Okay. ממש, הרגשתי את זה כבר פיזית, הרבה זמן לא הרגשתי את זה פיזית גם. פתאום זה היה להיות פעם פיזית, זה עוד יותר שיגיע אותי. הרגשתי ממש התנגדות פיזית שכבר קורה לי בראש. למה התנגדות? למה התנגדת? להכל בערך. מהרגע שקמתי בבוקר לזה שהתעוררתי וזה המשיך פשוט הלאה. אז מה שזה אולי, רק בשבילך לראות את זה. ומה ראית? בינך לבין עצמך. ראיתי שמצד אחד לא הייתה לזה שום חשיבות. מצד שני הייתי מאוד תגובתית לזה. זה היה לי מוזר שאני רואה כאילו את שני הצדדים של ה... ניסיתי להרגיש את התחושה בגוף שזה עשה לי כביכול, ולא... לא הצלחתי. לא הצלחתי אולי להתמקד, לא הצלחתי, אני אפילו לא יודעת להגדיר מה, מה שם לא עבד. ראיתי שזה עושה אותי סוג של זעפנית כזאת, לא...
ראיתי גם שהיה לי מאוד ברור שזה מה שקורה כרגע, ומחר זה לא... זה יכול להיות. זה יכול לעבור, וזה יכול גם להמשיך. כלומר, אין לזה איזשהו דפוס קבוע, שזה כל פעם משתנה. אני חושבת שזה... בסדר, אז הייתה בחינה עצמית. אולי לא הייתה תוצאה שרצית. הייתה בחינה, הייתה התבוננות, הייתה... גם לזה הייתה התנגדות, שההתנגדות אמרה, לא, את לא מסתכלת בכלל. עובדה שכן ראיתי כבר, אבל לא הייתי מסוגלת גם את זה לראות, שאני כן רואה משהו. זה מה שאנחנו יכולים להגדיר, גוף כאב. כן. גוף כאב. זה בעצם רגשות שליליים מהעבר שמתעוררים, ומה שהם מנסים זה הם מנסים להחיות את עצמם בזה שהם רוצים עוד כאב. אז איך התודעה תרצה עוד כאב? בזה שהיא בתגובה לכאב. ברגע שאני בתגובה לכאב, אני מזין עוד מהכאב, נכון? ואז מה קורה? יש מחשבות שליליות. ואז אני שופט את המחשבות השליליות, שזה שלילי בפני עצמו, אני ממשיך להזין את זה. אז גוף כאב זה ברגע שמזהים שיש מחשבות שליליות, רק תדעו לכם שגוף הכאב ער. אם אתם מיידעים את עצמכם שגוף הכאב ער, הוא מאבד מהכוח שלו. אם אתם יכולים להסתכל על זה, זה מאבד מהכוח. זה יכול לתפקד... מה זה להסתכל? זה לשחות שם. להסתכל, אני מדבר על ראייה פנימית. נניח, עולה לי כאב, עולה לי כאב. ואז מחשבות שליליות יתחילו. לאו דווקא. את מדברת פיזי? רגשי. רגשי. ו? אוקיי. אז אני יכולה לנסות לעקוף אותו, לא לרצות. לפעמים דווקא כשאם עולה לי איזשהו כאב, אני מבדוק הייתי איתו. אז הוא גם, הוא כמו גל, הוא עולה ויורד. בסדר, אז את כבר מתבוננת לתוך זה. אוקיי. את כבר, אז זה עוד שלב. ברגע שמחשבות שליליות, ואת בתגובה למחשבות השליליות, אז זה הזנה. פה את מדברת כבר שאת מוכנה להתבונן לתוך, את, זה כבר, את מתעניינת בזה. מתעניינת זה אומר, את לא מושקעת בזה יותר. אני אומר, את לא מושקעת. זה אומר, את לא מושקעת בזה. אני כן עסוקה בזה. נכון, יש הבדל. מה זה אני מושקע? אני משמר. נכון? אם אני משקיע במשהו, אני משמר אותו, הצורה הכי קלאסית בשבילי לשמר משהו, זה להתנגד לו. כי המחשבות השליליות זה... מישהו עשה, למה מישהו אמור לא אמור, או למה אני אמורה או לא אמורה. או מה פתאום אני חווה את זה, או אני אמורה ל... להיות מעבר לזה כבר. העניין הזה שלא להתפתח עם המציאות, כי זה מוסיף סבל, המשפט הזה של ביום קלטי, אני אדבל שזה שלה. ממש מטלטל אותי, כי זה נכון. אני רואה את זה, כל פעם שאני אומרת, אני פשוט אומרת לעצמית, אבל זאת המציאות, מה... את רוצה להוסיף סבל עכשיו? נשמע? זהו, זאת המציאות. אני רואה שיותר ויותר פעמים זה עוזר לי לקצר את הלכת. אז זה לא מטלטל אותך, זה מעורר אותך. מעורר אותך, מהחלום. זאת המציאות. המציאות שיש לך כאבים ברגליים שהולכים נהיים יותר טועים. זה מעורר אותך מהחלום. כשמישהו אומר, מטלטל אותי, אני בודק, אוקיי, את מי בדיוק מטולטל שם? זה שמדמיין, איך זה אמור להיות, לא? אשליה. מה שמטולטל זה האשליה. זה אומר, את מתעוררת מהחלום. נכון? מתעוררת מהחלום, זה התהליך של ההתעוררות. זה מעורר אותך מהחלום, כי... הרצון שמשהו יהיה אחרת, זה אומר אני חולם. אני חולם איך זה אמור להיות. המציאות קורית כמו שהיא, זה אומר אני עכשיו רואה את הדיסוננס בין מה שאני חולם ובין מה שקורה. עכשיו,
עכשיו, זה רובד אחד, כי אפילו מה שקורה, אני מפרש את זה, וזה אומר אני מדמיין את זה. כי אני יכול אפילו להגיד ולתת משמעות למה שקורה. רק אם נבדוק באמת, כשאין מחשבה, מה באמת קורה? אני אקח אותה סיטואציה, ואין מחשבה. מה קורה? מה שקורה הוא מה שקורה? אם אין מחשבה, מה קורה? אז מה קורה? שקורה באותו רגע. יש שקט. לא קורה כלום, רבותיי. ברגע שאתם חווים את עצמכם, כשאין מחשבה, את לא יכולה להגיד שקורה משהו, לא קורה שום דבר. בעצם החוויה היחידה זה שיש נוכחות שקטה, שהיא מודעת רק לעצמה. והיא לעולם לא זזה, היא לא משתנה, אז לא קורה כלום. כשאני חושב שמתחיל לקרות, שקורה משהו, זה אומר, הופיע מחשבה שאו מתרגמת או מקרינה את מה שקורה. אני לא מקרינה את מה שקורה, אז בצורה הכי פשורה, פשוטה נשאיר את זה, מפרשת את מה שקורה. וכשהפרשן נעלם, מה קורה? אז אני מפרש, רק אני גם מקרין את זה, לא? אני מפרש? לא, אני מקרין את הפרשנות. הרי אם אין מחשבה שמקרינה, אין גם מישהו שמפרש. ברגע שאני מקרין, יש גם פרשן אחרי זה. רק זה קורה כל כך מהר שמבחוץ פנים אני לא רואה את זה, אני רואה רק את הפרשן. אם אני יותר מכונס, אז נניח אני נוסע, ועכשיו אני בכלל, התודעה עצם מקרינה סיפורים אחרים, על משהו שהיא מתעסקת איתו. אז זה העולם שלי באותו רגע, לא? המחשבות שלך ומה שהן מתעסקות. כן, אז זה העולם שלי. אז אני מקרין את זה. אני מקרין את העולם. ומה שאני... אתה מקרין לעצמך. כן, ואין פרשנות. חוץ מאת הקרנה שלי, לא? אני יכול לפרש אחרי זה. כן, תן דוגמה, תן דוגמה. אתה נוסע ואתה נניח חושב על העצים שנעים. לא, אז אני כבר הקרנתי אותם ואני מפרש אותם. העצים נעים. נניח אני יושב בבית ואני רואה שהמזג אוויר נעים. אני מפרש את המזג האוויר, נכון? ועכשיו אני נזכר איזה מתנות אני רוצה להביא לנכדים. ואני מתחיל בראש לנסוע איפה חנויות שאולי אני אמצא את המתנות. עכשיו עברתי לעולם אחר, עולם שאני מדמיין, נכון? מהזיכרון. אני מקרין אותו. אני יושב באותו מקום, לא זזתי. אני לא מפרש יותר את מה שקורה. אז ההקרנה שלי, ההקרנה עכשיו זה העולם. עכשיו אני יכול לפרש איזה מחשבות היו לי, על איזה מקומות אני הולך לנסוע ולקנות ולהביא וכל הדברים האלה. זה אומר... הפרשנות מהאובייקטים של העולם החיצוני נגדרו באותו רגע. לא? אם אני יושבת... את עכשיו התעסקת, הקשבת? זכרת איפה את? פיז, זכרת איפה את שאת ברמות השווי? לא, היית עסוקה רגע. ויושבת על מרפסת? לא. עכשיו אם את מסתכלת, מה את רואה? מה את רואה? עסק, עצים, ירוק, אנשים... יופי, את מפרשת עכשיו משהו שמקרינה. כן. קודם, כשהקרנת משהו אחר, לא היה לך יכולת לפרש את מה שאת עכשיו לפני רגע הקרנת ופרשת. אני
מה שקורה, ההקרנה, ההקרנה היא מסונכנת עם מה שאנחנו תופסים, ואז מפרשים. אז לא רואים אותה. אז בצורה... כל הקרנה אנחנו מפרשים. אחרי זה. אתמול היה חגיגה, אירוע, משהו? זה סדר עצמנו. אוקיי. ואיך היה? תתארי לי שנייה, רק מה את רואה, תמונות. אני רואה שולחן גדול, אני רואה את המשפחה סביבי, את רואה של בעלי, את אמא שלי, את המטפלת שלה, את הילדים, את הילדים. אוקיי, עכשיו תעצרי. כשהתשומת לב הסתכלה על התמונות האלה, פירשת מה קורה פה? שמת לב? אוקיי. אז ההקרנה על פה, שעכשיו את כן קולטת, נעלמה, לא? העיניים המשיכו לקבל רשמים, רק בעצם לא פירשת את מה שנכנס. רק יש עוד, נכון? רק יש עוד דבר שקורה. את מקרינה משהו על הרשמים האלה. כי כשהמחשבה הקרינה את התמונות של אתמול, ההקרנה פה לא הייתה. יכולה לראות זה? זה אומר, מבפנים אני מקרין ואחרי זה מפרש, ומבחור, מהתנועה אם אני מכונס פנימה, קודם אני מפרש. מהתנועה אם אני מכונס? אם אני מכונס, אני מזהה שאם אין לי מחשבה, אני לא מקרין ואין פרשנות. מכונס, אתה בתוך עצמי? כן, או אני, אפילו אם אני מפנה את תשומת הלב פנימה. אז אין לי מה? אני לא מקרין את הבחוץ ואני לא מפרש את הבחוץ. אנחנו נשב, את תוכלי לחוות, כל אחד יכול לחוות את זה. כשאתה אומר מקרין, זאת אומרת ש... מקרין זה כשאני מתבייתת על אובייקט? שאני בכלל, שאני מזהה את איזה אובייקט. זאת ההקרנה. כן. אבל זה גם יכול להיות תוך כדי חלות, זאת אומרת, זה לא חייב להיות עם עיניים פתוחות, ההקרנה. נכון. גם כשאני יושבת במדיטציה והעיניים שלי סגורות ואני מתחילה לחלום משהו, אני מקרינה בעצם. נכון, נכון. מה שקורה פשוט, אם אנחנו נשב אחד מול השני, ברגע שאתם מזהים, אתם מזהים מי יושב מולכם, אתם מקרינים ותופסים. ברגע שיש לכם מחשבות אחרות, נכון. אתם עכשיו מקרינים משהו אחר, אז אתם לא מקרינים את זה שיושב מולך. נכון. אז מה קרה? זה שיושב מולי, אני קודם כל מקרין אותו, ואחרי זה אני תופס אותו.